היוגים, היום נעשה שיעור של שעה יוגה למתחילים. אני מקווה שאתם תאהבו את השיעור. בואו נתחיל. להגיע למזרון ונתחיל בישיבה, מדיטציה ממש קצרה. אני יודעת שזה יוגה למתחילים, ואם אין לכם ניסיון גם במדיטציה גם ביוגה, זה יכול להיות קצת מוזר, קצת לא נוח, אבל אחרי זה אתם תקבלו כל כך הרבה לנפש ולגוף שלכם שאתם עובדים על זה גם קצת, כן? אז תחליטו איזה ישיבה הכי נוח לכם. זה לא חייב להיות כמו הישיבה שלי, זה יכול להיות כל ישיבה. זה יכול להיות גם הכרית, זה יכול להיות על הברכיים. גם אם ישיבה לא נוח, אתם יכולים לשכב על הגב ואז נבוא לישיבה אחרי זה, לחימום שלנו. אז תחליטו איזה ישיבה הכי נוח לכם, לשבת דקה ורק לנשום. אם קשה לסגור עיניים, אתם יכולים להסתכל ממש מול הרגליים ולהתרכז פה, או לסגור עיניים איתי ולהתחיל לנשום עמוק. ניכנס לגוף הפנימי. תרגיש את הגוף שלכם, את העמוד שדרה ארוך, חזה פתוח קדימה, כתפיים אחורה. ידיים גם יכולים להיות איפה שנוח, אם זה באמצע או על הברכיים, מה שהכי נוח לכם, זה הכי חשוב לי. תראו איפה אתם מרגישים את הנשימה שלכם, אולי באף או בחזה או בבטן, איפה אתם מרגישים את זה הכי הרבה. תראו מה קורה במוח שלכם. אם אתם חושבים על מלא דברים, אז תחזרו לנשימה שלכם, לחשוב על הנשימה. תראו כמה רגוע אתם יכולים להיות רק מזה לחשוב על הנשימה שלכם ולא על שום דבר אחר. להיות 100% בזמן הזה, ברגע הזה, עם הגוף שלכם, עם הנשימה שלכם. נעביר יד אחד ללב ויד אחד לבטן. אולי זה יעזור לכם להרגיש את הנשימה עוד קצת עמוק. ללחוץ בידיים עם כל שאיפה. כמו בלון, אתם מתמלאים בגוף שלכם, ולהתרוקן בכל נשיפה, לחזור למרכז. לעשות כמה כאלה, להרגיש נשימות. כמה שאפשר רק לנשום מהאף. זה יותר בריא לנשום מהאף, יש יותר סינון, זה נותן לריאות יותר זמן להיכנס עמוק תוך הריאות. זה מביא את הנשימה, גם את החמצן, יותר חם לריאות במקום הפה, שזה יותר מהר. אז זה נכנס ויוצא מהר, ואין איזה זמן באמת להתחמם ולהוציא את כל החיידקים. אז לנשום מהאף זה גם יותר בריא. לאט לאט לפתוח את העיניים. נרגיש את המקום הרגוע הזה לשנייה. ונביא את הידיים לברכיים. נתחיל נשימה יותר אקטיבי. נבוא קדימה,
שאיפה להביא את החזה בין הידיים כל הדרך קדימה כמה שאפשר. בנשיפה ללחוץ על הברכיים, להעביר את הגב אחורה וסנטר לחזה. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. עוד כמה? אתם יכולים גם לעשות את זה בקצב שלכם, אם אתם רוצים יותר לאט או יותר מהר. ממש חשוב להקשיב לגוף שלכם, גם בתוך התרגול, לראות אם משהו לא מתאים, אז קצת לצאת, לשבת שנייה ולהצטרף אלינו לשמחה הבאה. לא קרה כלום. כל הזמן להקשיב לגוף. אבל ממש חשוב גם להבין את ההבדל בין כאב ובין משהו לא נוח או משהו שאתם לא רגילים לעשות, שמחה עמוקה. אז ללמוד את זה גם חשוב. עוד שנייה נעשה תנוחה שבאמת עובד על זה. נחזור למרכז, נתחיל תנועה סיבובי כזה עם עמוד שדרה. עדיין לחבר את התנועה עם הנשימה שלכם. קצת לחמם את האגן שלנו. את העמוד שדרה זה ממש חשוב. שעמוד שדרה יהיה גמיש. ולהחליף כיוון. שאיפה לחזור למרכז. נשיפה להוציא מהפה. רק לשנייה לוודא שאתם רגועים, לא נתפסים. משתחרר בכתפיים. שאיפה מהאף, ידיים למעלה. כמה שאפשר לעלות, להרגיש את העמוד שדרה ארוך ארוך, מקום בין כל החוליות. נשיפה ניקח את מפרק היד ימין עם יד שמאל, ונלך לצד שמאל, לכיפוף צדדי. להרגיש את כל התנוחה מהאצבעות עד האגן. נסתכל לצד ימין. ניקח 5 נשימות פה. שאיפה לעלות. נשיפה להחליף צד, לקחת את מפרק שמאל עם יד ימין. ולהתחיל ללכת לצד ימין עם הגוף, להסתכל לצד שמאל. שם עמוק מהאף. שאיפה למרכז. לעלות עם הידיים למעלה. נשיפה לרדת עם הידיים. יפה. מפה נזיז לצד את הגוף שלנו. ונשב ברכיים ביחד, עקבים ביחד. נשב ככה על עקבים. זה התנוחה שדיברתי עליה מקודם, שזו תנוחה ממש טובה ללמוד את ההבדל בין כאב, ותנוחה פשוט ממש עמוקה. מלא אנשים לא יכולים לסבול את התנוחה הזאת, ואני מתה עליה. היא עובדת על כל הבריאות של כף הרגל, של הקרסוליים. יכול להיות שזה באמת כואב קצת, כי אתם לא רגילים לזה. אבל עם הזמן תראו הבדל ענקי, אם אתם עושים את זה כל יום לכמה נשימות, תראו איזה הבדל גדול יהיה בסוף החודש שאתם עושים את זה. אם אפשר לסגור את העיניים, להיכנס פנימה, לחזור לנשימה שלכם מהאף. כל פעם שאתם עושים נשיפה, הגוף אומר אני רגוע ואני בסדר. ונותן לכם עוד מקום להיכנס לתנוחות. אז
כל הזמן נחזור לנשימה, שמשהו לא הכי נוח, ואז יהיה יותר נוח. אני מבטיחה. נצא לאט לאט, אני יודעת שזה בטח כואב, אם זה פעם ראשונים שאתם עושים את זה. נעשות כך עם הרגליים, התעורר באצבעות שלכם, בכף הרגל, סורקולציה ברגליים. ונעשה את ההפוך, עדיין מרקעים ביחד, עקבים ביחד, ונשב על העקבים שוב, באצבעות מתחת עכשיו. ואפשר להישאר פה, כל הזמן להקשיב לגוף, כמו שאמרתי מקודם, אם משהו ממש לא בסדר איתכם, אז למצוא מקום שכן בסדר. יכול להיות שזה באמת כואב, לבוא קדימה, לשחק עם המשקל. אם זה בסדר, לעבור אחורה, ידיים מאחורי הגוף. להישאר על האצבעות, לא להישען על הידיים. עדיין יש כוח, יש מרכז, כל הזמן להשתמש במרכז שלכם. אם זה בסדר גם, אז לאט לאט להרים את הברכיים. עד שאתם באמת מרגישים את זה בקרסוליים. אני אקח 3 נשימות פה, באיזה וריאציה שהחלטתם טוב לכם היום. ולאט לאט לצאת. נבוא קדימה לעמידת 6. ידיים מתחת לכתפיים. ברכיים מתחת לאגן, וקחו שנייה באמת ללמוד את זה, כי יכול להיות שזה מרגיש כאילו הידיים מתחת לכתפיים וברכיים מתחת לאגן, אבל זה יכול להיות ממש קרוב יותר. אז תבדו שאתם באמת נותנים את הרווח הזה, המקום הזה, לעמידת 6 שלכם. מרגישים יציבים, לוחצים בכל כף היד, בכל הרגל התחתונה שעל הרצפה, זה הבסיס שלכם, אז להרגיש יציבים וחזקים, לפתוח את כל האצבעות ולהחזיק את המזרן טוב טוב, לוודא שאתם משתמשים בכל השרירים בידיים ולא לשים את כל המשקל תוך המפרק. ולאט לאט נתחיל סיבובים על הידיים. נתחיל קטן, ואם זה מרגיש נוח, להגדיל את הסיבוב שלכם. נחמם את המפרקים בידיים. תחברו את התנועה שלכם עם הנשימה. נחליף כיוון. לתנוחת העובר. תנוחת העובר זה תנוחה נראה לי הכי כיפית ביוגה. לקחת את הזמן הזה באמת לנוח, לרפות את הגב. המצח על הרצפה, הידיים יכולים להיות קדימה ולפתוח את האזור הכתפיים, או יכול להיות אחורה ולהחזיק את העקבים. אתם יכולים להחליט מה יותר נוח בשבילכם. ונהיה פה לכמה שניות, אולי כזה 15 נשימות. אני רוצה שבאמת תרגישו את התנוחה הזאת. נשבת כמה שאפשר לעקבים. תרגיש את הנשימה שלכם בין הירכיים. ולדעת שכל הזמן בתרגול שלכם בבית אתם יכולים להשתמש באביזרים, שיהיה יותר נוח לכם בתנוחות, זה ממש חשוב לי. שזה יהיה נוח לכם ולא תרגישו שזה יותר מדי. אז אם זה גם לא כזה נוח, אתם יכולים לשים קרית פה באמצע ולשכב על הקרית עם הראש. אפשר גם לשים קרית בין הירכיים והשוקיים, אם זה יותר מדי לחץ על הברכיים או על העקבים. להשתמש בקריות ובלוקים, ספרים, מה שיש לכם, למצוא את המקום הנוח בכל תנוחה.
זה גם חשוב לדעת שהתנוחה הזו פה בשבילכם, אם יש איזה זמן בשיעור או בכל שיעור יוגה שאתם צריכים שנייה לעצמכם, שנייה לתפוס את האוויר שלכם, להרגיש בנוח, אז כל הזמן אפשר לחזור לתנוחה הזאת, לטפס על עצמכם ואז לחזור לתרגול. זה כל הזמן פה בשבילכם, אז כל הזמן לדעת את זה, זה באמת חשוב, שאתם לא חייבים לעשות את השיעור 100% כמו שהמורה מראה את זה. אם אתם צריכים את השנייה הזאת לנוח, אז קחו את זה. לאט לאט נבוא למעלה שוב לעמידת 6. ישר מהתנוחה פה למעלה. יפה. מפה נתחיל חתול פרה. אז מה זה אומר? השאיפה, הראש עולה למעלה, עולה, והבטן יורדת לרצפה, לקהל את הגב. אם זה מרגיש נוח, אם הגב, אם יש כאב עם גב, כאב גב, אז נשאר עם הגב באמצע נוטרלי ורק את הראש. בנשיפה אנחנו מורידים את הראש למטה, סנטר לחזה, לוחצים בידיים וברגליים ומביאים את עמוד שדרה לשמיים. באמת ללחוץ בידיים וברגליים כדי באמת להעביר את הגב למעלה. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. זה כמו שעשינו מקודם בישיבה. ועכשיו אנחנו עושים את זה בעמידת 6, להיכנס עוד קצת עמוק תוך הגמישות של העמוד שדרה שלנו. אתם יכולים לעשות את זה בקצב שלכם, אם זה אומר יותר לאט או יותר מהר. ומי זה לראות מה הגוף אומר? אם הגוף רוצה ללכת מהר, אז מה זה אומר? אם הגוף רוצה לזוז לאט היום? באמת להקשיב, לראות מה הגוף צריך בזמן הזה. נחזור למרכז ונעביר את יד שמאל מתחת לבית שחי ימין, מתחת ליד ימין, ולאט לאט נקפל למטה ונשים את הראש על הרצפה. היד ימין יכול להישאר על הרצפה, או יכול לבוא מאחורי הגב. שני וריאציות, רוצים להיכנס תוך המפרק של הכתף, לפתוח את כל מה שתפוס שם, נסגור עיניים ופשוט לנשום בתנוחה הזאת. האגן עדיין למעלה. תראו שאתם באמת רגועים בתנוחה, אתם לא מחזיקים את עצמכם, ממש לרפות את הגוף, תוך התנוחה. יכול להיות שאתם מרגישים קצת נצנצים או פינזינידוס כזה באצבעות וביד, וזה טוב. מה זה אומר? שאנחנו שוכבים על איזה מפרק ואז כל היד נרדם או הרגל. זה אומר שאנחנו עוצרים את הסרקולציה לשנייה, ואז כשאנחנו יוצאים מהתנוחה הכל נכנס מהר, כמו מים שחסום ואז פותחים. וזה מוציא את כל מה שתפוס, כל מה ש... any blockages בסורקולציה, זה ממש חשוב לעשות את זה. לאט לאט נחזור למרכז, לעמידת 6 שלנו, לקחת שנייה, להרגיש את ההבדלים בכתפיים שלכם,
ואז נעבור לצד שני. יד ימין בא מתחת לבית צ'כי ויד שמאל, ולאט לאט להביא את האוזן הימין על הרצפה, להניח את הראש ולשים את המשקל הגוף שלכם על הכתף הימין. שוב, אפשר להשאיר את היד שמאל על הרצפה אם זה עוזר לכם להרגיש יציבים, או אפשר להעביר את היד מאחורי הגב. תהיו רגועים, תנשמו. אפשר כל הזמן לסגור עיניים מתי שאתם מרגישים בנוח ורוצים להרגיש מה קורה מבפנים, ופחות להסתכל מה קורה בחוץ. עוד כמה נשימות פה. לעמידת שש שלכם, להרגיש את הזרימה של הסרקולציה שוב נכנסת תוך כל היד הימין. מפה לאט לאט נעלה על האצבעות של הרגליים ונעלה עם האגן למעלה. ניכנס להקל המבית מטה הראשון שלנו היום, ונסדר את עצמנו איך שצריך. זה אומר שהידיים אמורים להיות ברוחב הכתפיים ואצבעות קדימה, לא בפנים או בחוץ. אצבעות גם פתוחות, כמו שאמרנו מקודם, שאפשר להחזיק את המזרון טוב טוב כמו לטאה. רגליים ברוחב האגן, וללחוץ בידיים, להעביר את המשקל לרגליים. אתם יכולים באמת לשחק עם זה, להעביר את הגוף קדימה ואחורה. או לעשות איזה תנועה שמרגיש לכם טוב פה, אולי ללכת עם הרגליים, אחד אחד. שנייה, נראה לי נסגור את המילון, שלא יהיה שמש הזה. תראו אותי יותר טוב. יפה. שוב, לשחק עם התנועה שלכם פה בקרן מבית מטה שלכם. אני יודעת שזו תנוחה קשה בהתחלה, אבל זו באמת תנוחה מדהימה. הגב אמור להיות הכי ארוך בתנוחה הזאת מכל תנוחה אחרת. אם אתם לא מרגישים שהגב ארוך וישר, אז לכופף בברכיים, להשאיר אותם מכופפות, וללחוץ בידיים להעביר את הגוף אחורה, למצוא את הגב הישר. זה יותר חשוב מרגליים ישרות בתנוחה הזאת. זה גם יותר חשוב מהעקבים על הרצפה. נכון שזה אמור להסתכל ככה, אבל הגב צריך להיות ישר. זה יותר חשוב מכל דבר בתנוחה הזאת. ולאט לאט נלך עם הרגליים לכיוון הידיים כמה שאפשר. ניקח שנייה פה לקחת מרפקים ונדנה צד לצד בכיפוף קדמי, forward fold pose, ולהתנדנד. אפשר לקופק בברכיים אם זה יותר נוח, לחמם פה את השרירים מאחורי הרגליים, עדיין נמשום מהאף. ולאט לאט לעלות לעמידה. לקח את נשימה עמוקה, להרגיש את הסרקולציה יורד תוך הגוף אחרי שהיינו הפוכים לשנייה. אפשר לסגור עיניים בעמידה שלכם. גם זה תנוחה ביוגה, קוראים לזה תדסנה או תנוחת ההר, mountain pose. זה באמת תרגישו כמו הר. יציבים ברצפה, יציבים עם הגוף שלכם, חזקים.
תרגישו שעמוד שדרה ארוך, מרכז אקטיבי קצת, כי אם המרכז לא אקטיבי אז אתם בטח תשפכו קדימה או אחורה. ואנחנו באמת רוצים שכל המשקל גוף יהיה באמצע. אז קצת לכופף בברכיים במייקרובנד כזה, כי אנחנו גם רוצים לוודא שאנחנו לא נועלים את הברכיים, כי מה שקורה שאנחנו נועלים את הברכיים, גם הגוף העליון צריך למצוא את האיזון פה. אז כשאנחנו נועלים את הברכיים, הרגליים הולכים אחורה והבטן והגוף העליון באים קדימה, למצוא את האיזון. אז אנחנו רוצים לכופף קצת, להרגיש את כל האצבעות תוך הרצפה, תחזיק את המרכז שלנו, כתפיים אחורה, לב קדימה, כאילו יש חוט שמושך את הראש לשמיים, אנחנו מרגישים יציבים וחזקים, גבוהים. תסגרו את העיניים ובאמת תרגישו את המשקל הגוף שלכם. זז ממש קצת על הרגליים, על הבסיס שלכם בתנוחה הזאת. לפתוח את העיניים שוב. אני אלמד אתכם עכשיו את הברכות השמש של ההאטה יוגה. נעבור על זה ממש לאט ורק נעשה סיבוב אחד על כל רגל. שאתם תלמדו את זה, זה באמת חשוב ללמד את זה אם אתם רוצים להיכנס יותר ליוגה. כי זה סיבוב של תנוחות שאפשר לעשות כל הזמן, וזה עובד על כל הגוף, סרקולציה, שרירים, הכל. אז באמת טוב לכם לשמור על זה, ולעשות את זה מתי שבא לכם, בכל שעה ביום זה טוב. וזה לוקח שנייה, אז אתם יכולים לעשות כמה סיבובים שבא לכם. נתחיל בוהן עם בוהן בקצה של המזרון. שוב לוודא שאתם עומדים נכון, קצת לכופף בברכיים, לוודא שכל המשקל הגוף באמצע. חזק את הבטן, שאיפה מלא עם הידיים למעלה. נסתכל על האצבעות. נשיפה לאט לאט נרד לרצפה. לכיפוף קדמי, forward fold. ניקח את רגל שמאל אחורה, ניכנס ללנג'. ואפשר לפתוח את הרווח בין הרגליים אם זה מרגיש יותר נוח. או להביא את הרגל בין הידיים. לאט לאט נוריד את הברך האחורי ושאיפה להסתכל למעלה. לפתוח את האזור הגרון, לעבוד על ההורמונים שלנו. ה-thyroid glands, adrenal glands. אני לא יודעת איך אומרים את זה בעברית, אבל זה אזור ממש טוב לפתוח. יפה, מפה יורדים את הידיים, מורידים את הידיים, הולכים אחורה לפלנק. נביא את הרגל הימין אחורה ומחזיקים את הגוף לשנייה. מפה מורידים את הברכיים ושאיפה לקוברה. אפשר להפוך את האצבעות או להישאר על האצבעות גבוה. נסתכל למעלה לתוך את הגרון, שוב שאיפה. להביא את האגן למעלה, ניכנס לקרן מביט מטה ביחד. נשיפה פה, לסדר את עצמכם כמו שאתם צריכים, לוודא שהגב ארוך. להסתכל קדימה ונעביר את יד, רגל שמאל כל הדרך. אם צריכים לעזור, אפשר לעזור עם הידיים, להביא את הרגל עוד קצת קדימה, ושוב אפשר לפתוח את הרגליים אם צריכים עוד יותר רוחב בין הרגליים, או להעביר את הרגליים, הרגל בין הידיים. לרדת עם ברך ימין. שאיפה להסתכל למעלה. לאט לאט לבוא קדימה, רגל ימין מגיע לקצה של המזרון, נביר את בון ובון ביחד, ונשיפה נכופף קדימה. שוב, זה לא חשוב איפה אתם לא צריכים לראות כמוני בתרגול, רק להרגיש את התנוחות באזורים שהם צריכים להרגיש, ויכול להיות
שאתם עושים בריאציות שלכם, אם אתם עם ידיים על הירכיים או באוויר, מה שאתם צריכים. שאיפה לעלות למעלה כל הדרך, ידיים ביחד. נשיפה ידיים ללב, בסמסטיטי, זה התנוחה לנוח בין כל סיבוב, באמת תרגיש מה קרה עכשיו, את החימום בגוף שלכם, את האנרגיה שרץ בין כל הגוף, מהאצבעות ברגליים עד הקצה של הראש. אז באמת תסגרו עיניים. ולקחת שנייה להרגיש מה קורה בגוף שלכם מסיבוב אחד של ברכות השמש של ההאטה יוגה. ולאט לאט ניכנס לסיבוב השני שלנו על הרגל השנייה. שאיפה לעלות, ידיים למעלה, להסתכל על האצבעות. נשיפה נרד למטה לאיפה שזה יהיה כיפוף קדמי. שאיפה להעביר את רגל ימין אחורה עכשיו, לרדת עם הברך ולהסתכל למעלה, שאיפה לפתוח את הגרון. לעבור על הידיים שלכם, לעבור אחורה לפלנק, לרדת עם הברכיים ולהעביר את הגוף קדימה, לפתוח את הלב קדימה, לפתוח את הגרון קדימה ולהסתכל למעלה לקוברה, לתנוחת הנחש. אפשר להפוך את האצבעות או להשאיר אותן למעלה. להעביר את האגן כל הדרך, להיכנס לכלב מביט מטה. שוב לסדר, קחו את הזמן הזה באמת לסדר את הרגליים, את הידיים, אם צריכים לכופף בברכיים. אגן נשאר למעלה ורק עובדים פה עם המשקל על הידיים אחורה, להעביר את המשקל לרגליים. נשיפה. להסתכל קדימה, נעביר את רגל ימין כל הדרך. אם צריכים לעזור, אז לעזור. לרדת עם ערך שמאל, שאיפה להסתכל למעלה. בון לבון, קצה של המדרון, נשיפה, כיפוף קדמי, שאיפה לעלות, נשיפה ידיים ללב, נסגור עיניים, נרגיש שוב מה קורה בגוף שלכם. אם אתם מרגישים אותו דבר מהסיבוב הראשון או משהו אחר, אם אתם מרגישים יותר חם או מזיעים קצת, זה גם טוב. תראו אם אתם יכולים לנשום כל כך עמוק שאולי הדופק יורד קצת. ביוגה אנחנו לומדים איך להשפיע על הגוף שלנו, איך להיות מודעים במה שקורה בגוף שלנו ולעזור. ולעבוד עם הגוף שלנו, אנחנו ביחד, זה לא שני חלקים. אז כן, עם הנשימה אפשר לשלוט על הדופק. לאט לאט נוריד את הידיים, נעבור על כמה תנוחות של לעבוד על יציבות שלנו. אז נתחיל ב-palm tree pose, תנוחת העץ דקל. רגליים יהיו כזה 5 סנטימטר אחד מהשנייה. שאיפה לעלות את הידיים למעלה ולחבר את האצבעות. להפוך את הידיים ולהעביר את הידיים ליד האוזניים, כאילו אתם מחבקים את הראש. הראש רגוע. תראו כבר פה אם זה בסדר איתכם. אם יש לכם כתפיים תפוסים קצת, זה בסדר גם אם הידיים יהיו יותר קדימה. שוב לוודא שאתם עומדים טוב על הרגליים, מרגישים את כל הרצפה מתחת לכף הרגל. להחזיק את המרכז שלכם, לוודא שהעליתם את הידיים, גם הבטן לא מגיעה קדימה, לא לקהל את הגב. להחזיק את המרכז. יפה, מפה אנחנו ניקח שאיפה ונעלה על קצה אצבעות. וזה לא אומר הכי גבוה, זה אומר למצוא את המקום שלכם שאתם מרגישים יציבים, אולי להחזיק את זה 10 דקות, לא נעשה את זה, אבל זה החשיבה. למצוא את המקום הנוח שלכם. יכול
יכול להיות שזה ממש מעל הרצפה, או ממש גבוה, או מקום באמצע. לא חשוב. ניקח 3 נשימות פה. לאט לאט מסתובב עם הגוף עליון, נסתכל לצד ימין, אנחנו נשארים על הטיפי טוז, על הקצה אצבעות. עוד נשימה פה. ונעבור לצד שני, לאט לאט לשמור על היציבות שלכם, נסתכל לצד שמאל, נסתובב עם הגוף העליון. עוד נשימה. לחזור למרכז, ולאט לאט לרדת על הרגליים ולהשאיר את הרגליים, אני יודעת שזה לא כזה כיף, אבל תרגישו כאילו הם אלים ברוח, אלים ברוח שאנחנו נצא מזה. לאט לאט נכופף לצד ימין, כמו שעשינו בהתחלה, שהחזקנו את המפרק הידיים. לעבור לצד ימין כמה שאפשר להסתכל ולהסתכל לצד שמאל. תוודאו שאתם לא הולכים עם כל הגוף העליון לרצפה. אנחנו רוצים לפתוח את הלב קדימה ולמעלה ולהסתכל בין הידיים, אם אפשר. אם לא, אז מאחורי הידיים. שאיפה למרכז, נשיפה צד שני, צד כופף לצד שמאל, להסתכל לצד ימין. שאיפה למרכז, ונשיפה לאט לאט, לפתוח את הידיים. Shake it out, קצת לשקשק את הגוף, את הידיים. וניכנס לעוד תנוחה יציבות, או לתנוחת העץ. עוד תנוחת עץ. ניקח את רגל שמאל ובאמת נלחוץ את הרגל תוך הרצפה, להרגיש כאילו אתם נדבקים את הרגל תוך הרצפה. באמת לא להזיז את הרגל. ולאט לאט נעביר את רגל ימין לרגל שמאל. אתם יכולים להחליט ב3 וריאציות. יש להשאיר את הרגל על הרצפה ופשוט לחבר בין כף הרגל לקרסול השמאלי. יש לשים את הרגל על השוק ויש על הירך. אבל אין על הברך, לא לשים את הרגל על הברך, כי אנחנו לוחצים פה עם הרגל המכופפת כדי שהרגל לא יחלק למטה. אם אנחנו פשוט לא לוחצים, אז לאט לאט זה יעשה ככה. אז באמת, להחליט איזה וריאציה הכי טוב בשבילכם. אפשר גם לעמוד ליד קיר, אם אתם לא מרגישים ממש יציבים היום, או רק על הרגל הזאת. ואז, כשאתם מחליטים וריאציה, להביא את הידיים ללב, ולהסתכל על מקום, על הרצפה, או על הקיר, משהו מולכם. ולא להסתכל על אף דבר אחר, רק על הנקודה הזאת. בסנסקריט קוראים לזה דרישטי, זה one pointed focus, נקודה של הריכוז שלכם. וזה עוזר עם יציבות. אז תנסו באמת להתרכז בנקודה, ללחוץ בכל הכף הרגל השמאלית תוך הרצפה, ולנשום. תוודאו שהברך פתוחה ולא קדימה, כמה שאפשר. ניקח שאיפה לאט לאט ונרים את הידיים, נשמור על היציבות שלכם. כשאתם רוצים את האצבעות אחד עם השני, אז לאט לאט למצוא עוד מקום עם עמוד שדרה, להשתמש בחיבור הזה עם הידיים, למצוא עוד מקום לעלות. לנשום מהאף, להחזיק את המרכז שלכם, ללחוץ בין הרגליים. ולאט לאט להשתחרר בידיים. וגם לאט לאט להשתחרר ברגל בשקט, בשליטה. יפה.
נחליט צד, נחליט. ללחוץ ברגל ימין, להדביק את הרגל תוך הרצפה, ולאט לאט לעלות, להעביר את רגל שמאל, ואפשר לעשות וריאציה אחר, לא חייבים לעשות אותו וריאציה. שוב, על הרצפה וכף על הקרסול, על השוק או על הירך, אבל לא על הברך. לוודא שהברך פתוחה לצד, ולהביא את הידיים ללב. שוב, אם צריכים לעשות את זה להדקיר, זה גם בסדר. נשום עמוק, להתרכז בנקודה שלכם. להחזיק את המרכז שלכם. עוד שאיפה פה. ונשיפה. שאיפה לאט לאט להעביר את הידיים למעלה. ונחבר את הידיים, למצוא עוד אורך פה עם עמוד שדרה, כיוון השמיים, עוד 3 נשימות. לאט לאט לרדת עם הידיים. ולהוריד את הרגל. נשקשק את הרגליים, נשקשק את הידיים. אני רוצה להעביר לכם עכשיו תנוחה, כיפוף קדמי, כמו שעשינו מקודם, אבל באמת לעבוד עם גב ישר. זה יכול להיות עם רגליים יותר, עם רוחב יותר גדול, או סגור, מה שמרגיש יותר נוח לכם. ונבוא קדימה על הידיים, על הרצפה. אם זה קשה, אז נכופף בברכיים עד שאתם מגיעים עם הידיים על הרצפה. ולאט לאט לעבוד מפה, להתיישר עם הרגליים, איפה שזה יהיה. אם אתם ממש קרוב לרצפה, אז לשחק פה. אם אתם יותר גבוה, יותר גבוהים, אז לעבוד מפה. עם הבטן על הירכיים, ולעבוד מפה להתיישר עם הרגליים. החיבור בין הגוף העליון והירכיים זה ממש חשוב, ועוזר לנו לעבוד עם גב ישר, ויותר על השרירים ברגליים, ופחות עם הגב. אז אתם יכולים לבחור איזה וריאציה הכי טוב לכם, אם זה יותר למטה או יותר למעלה, עם הבטן על הירכיים, ונשחק עם זה, לראות מה אתם יכולים לעשות, להיכנס עוד עמוק תוך התנוחה, ולנשום עמוק. כל הזמן אפשר למצוא עוד מקום להיכנס לתנוחות, גם לאנשים עם ניסיון, גם למתחילים. כל הזמן יש משהו לעבוד על בתנוחה. יש מלא נקודות בתוך התנוחה, מלא דברים קורים, כל הזמן כל הגוף עובד בכל תנוחה. אז אפשר להתרכז על משהו אחד היום ומשהו אחר, יום הבא. היום זה יכול להיות על הגב, מחר זה יכול להיות על הרגליים שלי, להרגיש יציבים על הרגליים. יש מלא וריאציות ודברים לעבוד על. מפה לאט לאט נרד עם האגן לרצפה, וניכנס לתנוחת היוגי סקוואט. זה אומר שאנחנו לא באמת יושבים על הרצפה, אנחנו יושבים על הרגליים שלנו. ואם אתם צריכים לשים משהו מתחת לעקבים, כי העקבים לא על הרצפה, אפשר לשים שמיכה או מגבת או ספר מתחת לעקבים, שאתם תרגישו יותר יציבים פה. אם אתם יותר גמישים, אז אתם בטח מרגישים שזה בסדר איתכם. תראו איפה אתם היום עם התנוחה הזאת. זו תנוחה ממש טובה לעבוד על הפוסטר שלכם. משתמשים בידיים לעזור לנו לפתוח את הלב קדימה, כתפיים אחורה. ייכנס עמוק תוך האזור האגן, להרגיש יציבים על הרגליים שלנו. אתם יכולים לעשות את זה עם ידיים על הרצפה, אם אתם לא מרגישים יציבים פה.
או אפשר לאט לאט לשים את הידיים בין הברכיים וללב, ולהשתמש בקונטרה פה בין הברכיים והמרפקים, לפתוח את הלב קדימה, למצוא את הגב הארוך, ואני אקח כמה נשימות פה. תוודאו שכל האצבעות שלכם עדיין לוחצים ברצפה ולא עולות, לוחצות ברצפה, כי זה קורה מדי פעם ושלא מרגישים את זה. אז באמת ללחוץ בכל האצבעות גם ברצפה, אצבעות ברגליים. מפה לאט לאט נעביר את הידיים לרצפה ונשב למטה ונעביר את הרגליים קדימה ונחבר את כף הרגל, כפות הרגליים, ביחד. ניכנס לתנוחת הפרפר, butterfly pose, cobbler pose, body konasana, יש לתנוחה הזאת מלא שמות. וזו תנוחה באמת מדהימה לאזור האגן, לפתוח את כל האזור האגן. ונעשה שני וריאציות של התנוחה הזאת, להרגיש את התנוחה באגן הפנימי וגם באגן חיצוני. אז קודם כל נעביר את הרגליים כמה שאפשר קרוב אלינו, ואם זה ממש, אם זה מרגיש יותר מדי, אפשר לשים שמיכות או מגבת מתחת לברכיים, וזה גם יכול לעזור. טוב, אז פה אנחנו מביאים את הידיים קצת אחורה, לפתוח את הלב קדימה, למצוא את הגב הארוך. לקחת שלוש נשימות פה. ולאט לאט לקפל קדימה. לאיפה שזה יהיה, גם אם אתם רוצים להישאר למעלה וזה מספיק לכם פה, אז להישאר פה. אם אתם רואים שיש לכם עוד מקום, עוד רצון להיכנס יותר עמוק תוך התנוחה, אז לבוא קדימה על הידיים, על המרפקים, לאיפה שזה יהיה בשבילכם, ולנשום כמו שאנחנו אוהבים. באמת, גם אם באתם רק לנשום איתי, אני שמחה. זה באמת טוב לגוף, לעבוד על הנשימה, לחשוב על הנשימה. זה אחד הדברים בגוף שלנו שעובד לבד, וגם אנחנו יכולים להשפיע עליו. מלא דברים אחרים שפשוט קורים לבד. אז אני חושבת שזה ממש מגניב. ולאט לאט לעלות, ונעשה את הווריאציה השנייה, לעבוד על האגן החיצוני. להעביר את הרגליים קדימה, עדיין יש חיבור פה בין כפות הרגליים, אבל נעביר קדימה כמה שאפשר. שעכשיו יש רווח גדול פה, כאילו יש גדול גדול בין הרגליים. שאיפה לעלות עם הידיים לשמיים. נשיפה לקפל קדימה שוב, ונרגיש את ההבדל בין התנוחות, בין הווריאציות. עכשיו אנחנו אמורים להרגיש את זה פה, באזור האגן החיצוני, ולפני זה היה מבפנים. אני מקווה שאתם מרגישים את זה. זה גם יכול להיות יותר רגיש, אז אם זה יותר רגיש, אז יישאר יותר למעלה. כל הזמן, כמו שהמלצתי בהתחלה, לסגור עיניים שמרגיש טוב, ובא לכם להיכנס עוד קצת עמוק תוך הגוף הפנימי, להרגיש מה קורה בגוף ואיפה אפשר לרפות ולהרפיע. לאט לאט לעלות, ומפה נפתוח את הרגליים לפיסוק יותר גדול, wide angle, לאיפה שזה יהיה. אבל חשוב לי שאתם תהיו על העצמות ישיבה ולא על הגב התחתון. אז אם אתם פותחים את הרגליים וישר הגב עושה עיגול אחורה,
אז לסגור את הרגליים קצת עד שאתם מרגישים שאתם יציבים יותר ויושבים על העצמות ישיבה. אפשר גם לשים ידיים אחורה אם זה עוזר לכם. איפה שזה יהיה, לעשות פלקס ברגליים, לוודא שאצבעות בכיוון אליכם עם קו אחד עם הברך שלכם ולא יותר פנימה או החוצה. ואיפה שאתם, לאט לאט לרדת קדימה לאיפה שזה יהיה, גם אפשר להישאר למעלה, גם אפשר עם הידיים אחורה אם זה עזר לכם להרגיש יותר בנוח. איפה שזה יהיה ולנשום. תראו עם כל נשימה איך הגוף נותן. אפשר באמת להתחיל פה ואחרי 5 נשימות אתם יכולים לרדת עוד קצת. תראו את זה, באמת תהיו מודעים מה קורה בגוף שאתם נושמים עמוק תוך תנוחות. תשמרו על הפלקס ברגליים. נשמור על הברכיים. ולאט לאט לעלות על הידיים, נסגור את הרגליים. ונעשה תנוחה אחרונה בישיבה, לפני שנרד על הגב. נרים את ברך ימין אליכם, עד שהרגל ליד הברך השמאלי. אפשר גם רווח יותר גדול פה אם צריכים, או ליד הרגל. נעביר את יד שמאל מאחורי הגב, אבל קרוב, שאפשר עדיין למצוא את הגב הארוך. כי אם היד יותר רחוק, אז עכשיו אנחנו יותר מדי משנים על היד. אנחנו לא רוצים את זה. אנחנו עדיין רוצים להיות אקטיביים עם הגוף שלנו. אוי, סליחה, עם יד ימין. אנחנו עם יד ימין אחורה, כי אנחנו נכנסים לפיתול עכשיו. אז יד ימין קרוב לגוף. על האצבעות, אם אפשר להיות יותר אקטיביים, פלקס ברגל שמאלי, הרגל הישרה, שאיפה לעלות עם יד שמאל, ונשיפה להעביר את המרפק השמאלי מחוץ לדרך ימין. ניכנס לפיתול פה. אפשר עם היד למעלה, עם האצבעות פתוחות, או אפשר עם היד למטה להחזיק את הקרסול לימין. נסתכל אחורה. כמה שאפשר, הפיתול מתחיל מהצוואר, ולהסתכל שנייה על הכתפיים שלכם, לראות שהם בקו אחד, כמה שאפשר. אולי עם הנשימות שלכם אתם יכולים להיכנס עוד קצת תוך הפיתול, ואז להיכנס לקו הישר הזאת. וננשום פה, תוך הפיתול. כל פיתול עוזר על כאבי גב, להוציא לחץ מהגב, וגם עוזר עם המערכת העיכול, זה עושה עיסוי לבטן, זה גם טוב למערכת העיכול. לאט לאט תבוא קדימה ונחליף צד, נתיישר עם רגל ימין, לעשות פלקס. להרים את רגל שמאל, רגל ליד הברך, אפשר לפתוח פה אם צריכים יותר רווח פה, או להשאיר ליד הברך, יד שמאל על הרצפה מאחורי הגב, קרוב לגוף, שאיפה לעלות עם יד ימין, נשיפה להביא את מרפק ימין מחוץ לברך שמאל, אפשר להשאיר את היד פתוחה פה עם אצבעות פתוחות, או להחזיק את הקרסול השמאלי. להסתכל אחורה כמה שאפשר, לקחת שנייה להסתכל על הכתפיים שלכם ולהתחיל לנשום עמוק. נרגיש את העיסוי הזה בין הנשימות והבטן והירך שלכם. כמה שאפשר עדיין לפתוח את הלב קדימה ולא לקרוס תוך התנוחה, עדיין לעלות
למצוא אורך בעמוד שדרה. ולאט לאט נחזור קדימה. ונעבור על הגב. התנוחה הזאת בסדר לכולם. למתחילים, גם לאנשים עם ניסיון, גם לאנשים בהיריון, לכל דבר. הרגליים יהיו ברוחב האגן וקדימה, תוודאו שאתם רגליים שלכם לא פתוחות או סגורות. ברגליים גם קרוב מדי שאפשר לגעת בעקב, אבל לא להחזיק, לא חייב להיות ממש קרוב. פשוט קרוב מספיק שאתם יכולים לקום ולגעת. ידיים לצידי האגן, ללחוץ ברגליים ובידיים כדי לעלות עם האגן למעלה. ננשום עמוק פה בתנוחת הגשר הקטן, לוודא שהברכיים עדיין קדימה ולא פתחו. זה קורה מדי פעם שהברכיים פשוט נפתחות, אנחנו לא מודעים לזה. אז תסתכלו על הברכיים שלכם שנייה, לוודא שהם עדיין קדימה וישר. זו תנוחה הפוכה. ממש קליל שאפשר לעשות כל הזמן, לכל גיל, כל דבר. תנוחה הפוכה זה תנוחה עם הלב מעל הראש, וזה גם כמו התנוחה שעשינו מקודם, תנוחה כיפוף קדמי. כל תנוחה שהלב מעל הראש זה תנוחה הפוכה. תנוחה הפוכה זה ממש חשוב לעשות כאילו מספיק עם גם 5 דקות כל יום לעשות תנוחה הפוכה. זה ממש חשוב להפוך את ה-effects of gravity. כל היום אנחנו עם gravity, אנחנו על הרגליים ומושכים תוך הרצפה. אז זה ממש חשוב להפוך את הגוף, להעביר את הסירקולציה לראש וללב ולתת להם לעבוד פחות. ואז אנחנו יכולים להרגיש יותר רגועים. יש יותר סירקולציה ללב, יותר סירקולציה במוח, אז אנחנו לא צריכים לעבוד כל כך הרבה, להרים את הדופק, את הסירקולציה מהרגליים למעלה. אנחנו עוזרים לגוף קצת. וזה לא חייב להיות הכי גרוע, זה יכול להיות גם ממש קצת מעל הרצפה, איפה שאתם מרגישים בנוח. ולאט לאט לרדת לרצפה. ניקח את הברכיים אלינו, אפשר עם רוחב יותר גדול או עם ברכיים ביחד, מה שמרגיש נוח, וניתן חיבוק גדול לרגליים. אפשר להחזיק ידיים, להחזיק מרפקים, להרים את הראש לברכיים או עם הראש על הרצפה, מה שמרגיש לכם נוח, לתת לכם חיבוק ועדיין לנשום. ולאט לאט להשתחרר, לפתוח את הרגליים ולהתיישר, לפתוח אותם לרוחב המזרון, אולי קצת יותר גדול. לשכב על הגב, אם זה לא נוח על הגב אתם יכולים לשכב על הצד. איך שנוח לכם לשכב לדקה, רק לנשום ולרפות את הגוף. הידיים לצידי האגן כלפי מעלה. תרגיש את הגוף ממש רגוע, אם צריכים לזוז קצת, למצוא את המקום הנוח שלכם, אני ממליצה לעשות את זה. לוודא שהסנטר שלכם יותר קרוב לחזה, ולרגיש את הצוואר עוד קצת יותר ישר. לחזור לנשימה שלכם, כמו שהתחלנו במדיטציה הקצרה שלנו בהתחלה. עכשיו אנחנו עושים את זה על הגב, ביחד. קוראים לתנוחה הזאת שבאסנה. זה ממש חשוב לעשות את זה בסוף כל שיעור. ולעשות את זה לכמה זמן שנוח לכם. אפשר גם לעשות את זה עוד זמן אחרי השיעור אם אתם צריכים. לתת את הגוף השנייה הזאת, לא לעשות כלום, לא לחשוב על כלום. רק להיות ברגע הזה ולנשום.
כל הגוף רגוע, מהאצבעות ברגליים עד הקצה של הראש וכל השרירים הקטנים בפרצוף שלכם. נרגיש כאילו אתם נמסים תוך הרצפה. מאה אחוז רגועים ובנוח. רק להרגיש את הבטן עולה ויורדת עם כל נשימה. לקחת עוד כמה נשימות עמוקות, למלא את כל הגוף כמו בלון ולהתרוקן כל האוויר, להרגיש את הפופיק מגיע לעמוד שדרה. ולאט לאט להשתמש בידיים שלכם וברגליים, להגיע לישיבה נוחה. יכול להיות את אותו ישיבה שהייתם בו בהתחלה או ישיבה אחרת, ותנסו לעשות את זה עם עיניים סגורות, רק להרגיש את זה, להרגיש מה זה לזוז בלי להסתכל, להרגיש את הסירקולציה יורד תוך הגוף שוב. תחזור לנשימה הרגילה שלכם. נרגיש את העמוד שדרה הארוך שלכם. כתפיים אחורה, לב פתוח קדימה. נביא את הידיים ללב. תודה רבה. נמסטה. תודה רבה באמת שהגעתם לשיעור שלי היום. אני מקווה שאהבתם. אם כן, בבקשה, תנו לייק ותגובות למטה ותעשו לי סאבסקרייב ולעקוב אחריי ביוטיוב. תודה רבה, ביי!